ענת. אנחנו נשוחח היום עם דוקטור ענת פלגי הקר בנושא אימהות מבט חדש. הייתי רוצה לפתוח בזה שעמנואל קאנט, מגדולי הפילוסופים של הפילוסופיה המערבית בכלל, אמר שהשאלה מהי האדם היא השאלה הפילוסופית ממדרגה ראשונה. ליתר דיוק, זה מעין גג, שאלת גג שמכנסת סביבה את כל השאלות הפילוסופיות האחרות. והנה מתברר ששאלת היסוד הזאת הפילוסופית, כמו שאר שאלות הפילוסופיה, איננה גובעת לעולם וממשיכה להטריד אותנו, ולפעמים לובשת פנים חדשות לגמרי. במאה ה-20, בוודאי לקראת מחציתה השנייה, ובמאה שלנו עכשיו, אומרים שזאת המאה ה-21, אנחנו מוטרדים לא פחות בשאלה מהי הנשיות. ואילו אנחנו היום נשוחח על השאלה מהי האימהות, שזו ללא ספק מן השאלות הגדולות ביותר שקשורות בשאלה מהו האדם בכלל. בעבודת דוקטורט מעולה, תרתי משמע, זאת אומרת, פשוטה כמשמע, גם מעולה לדעתי כמי שעמד בראש הוועדה המנחה של התוכנית הזאת, וגם הציון שאותו היא קיבלה, שנעשתה במסגרת תוכנית מיוחדת במינה, התוכנית לפילוסופיה של הפסיכואנליזה באוניברסיטת חיפה, שהוקדשה לנושא הזה. את שילבת שני תחומים שלכאורה אינם נפגשים, פסיכואנליזה ופילוסופיה. אבי המייסדה של הפסיכואנליזה, פרויד, חשב שהם אינם נפגשים. הוא אמר את זה בלשון מפורשת, ספק אם באמת הוא הלך בדרך הזאת. נוסף לכך, את גם אם לשתי בנות, ואני מוצא ששלושת המישורים הללו, האחד יומיומי מאוד, תובעני מאוד בפני עצמו, ושני המישורים האחרים עולים בקנה אחד מוצלח במיוחד בעבודת הדוקטור שלך. ועבודת הדוקטור הזאת בינתיים עובדה ויצאה כספר, מאימהות לאימהות, שכותרת המשנה שלו היא חיפוש פסיכואנליטי פמיניסטי אחר האם כסובייקט, ואנחנו עוד נדבר על כך למה את מתכוונת בזה. הספר יצא לאור בשנה שעברה, בשנת 2005, בהוצאת עם עובד, בסדרת פסיכואנליזה, שבעריכת פרופסור עמנואל ברמן, שהיה אחד המנחים, ואילנה שמיר. עליי לציין, יש להודות על העובדות, על האמת, שהמעדורה הראשונה אזלה מהר מאוד סמוך ליציאת הספר, ועכשיו אנחנו עומדים בעיצומה של המעדורה השנייה. ספר לגמרי לא קל לקריאה, תובעני מאוד, גם מתגמל לדעתי, ובכל זאת הוא מוצא לו את קהל היעד הזה, ואני מאוד מאוד שמח על כך. נוסף לשילוב שדיברנו עליו בין שלושת התחומים, את מקיימת גם דיאלוג מיוחד במינו בין תלמידה לבין מורה, כי חלק מסוים בספר מוקדש בין השאר לשתי סוגיות שאני הקדשתי להם מקום בתורה מקורית שלי שפיתחתי, תורה מטאפיזית, בשם פאננמנטליזם. הסוגיה האחת היא הקשר שבין גוף לבין נפש, והסוגיה השנייה היא הנשיות כאופן מיוחד של התמודדות עם קונפליקטים. בשתי הסוגיות הללו את משמיעה את קולך, ויש לך לומר דברים שהם לגמרי דברים שלך בזכות עצמך, תוך כדי דיאלוג עם המורה המנחה של העבודה. ומכיוון שדיאלוגים מהסוג הזה הם פוריים ביותר, חיוניים ביותר בפילוסופיה, יהיה לנו עניין מיוחד להתעכב גם עליהם. אחת מהגישות המהפכניות לדעתי בדוקטורט שלך, שדי הקטה אותי בתדהמה בראשית הדרך, שלמרות שאין למעשה משנה פסיכואנליטית שאיננה מתמודדת עם האם כאובייקט, שזה נושא של דיון, שהוא גם נושא טיפולי ממדרגה ראשונה, יחסי אובייקט, כפי שהפסיכואנליטיקאים מדברים עליהם, היחסים שלנו עם הדמויות המכריעות בחיינו, ללא ספק הם, בראש ובראשונה אפשר לומר, לא פחות מאשר עם האב לפחות, היחסים עם האם, אולי אפילו יותר. ולמרות זאת,
בתולדות הפסיכואנליזה, מפרויד ועד לקאנט, ואפילו אך לאחר מכן, אנחנו שומעים היטב היטב, בקול צלול מאוד, את קולו של האב. בין שזה המורה שמלמד אותנו את הפסיכואנליזה, בין שזה המטפל. אפילו ויניקוט שדיבר על זה שהמטפל או המטפלת צריכים להיות אם כאם טובה דיה, מדבר בעצם ברוב המקרים הדמות של גבר, והוא גבר בעצמו שמתבונן על זה. כן, אותה אם שהיא יסוד חשוב כל כך בפסיכואנליזה, יותר מששומעים את קולה ומתבוננים בה מבעד לעיניה שלה, משקיפים עליה מבחוץ. זה מעורר תמיעה, ואני עוד מעט אשאל אותך באמת בקשר לזה, אבל אני רוצה שהמאזינים שלנו ייתנו את דעתם כבר לסוגיה זו. מה שהייתי רוצה שנראה עכשיו, זה אני מזמין אותך ואת הצופים לצפות בקטע קצר מאוד מפתיחה לסרט של אי ברובר, על פי יצירתו של מרסל פניול, תהילתו של אבי, שבו מספר ילד על חיי משפחתו בפרובנס הקסומה. אנחנו נצפה עכשיו בקטע. Mon père et ma mère de toute éternité et pour toujours. L'âge de mon père, c'était 25 ans de plus que moi et ça n'a jamais changé. L'âge d'Augustine, c'était le mien. Parce que ma mère, c'était moi et je pensais dans mon enfance que nous étions nés le même jour. ובכן, משפט המפתח כאן, משפט מדהים, שהמספר הילד אומר, בעוד שגילו של אבי הוא כך וכך, הוא מונה את הגיל, אמי נולדה יחד אמי. כאילו היינו בני גיל, אותו גיל עצמו. זה משפט מהמם. אני, ששמעתי אותו בראשונה אצל פניול, תמעתי, זה משפט פרוסטיאני כל כך, כאילו... הסופר הגדול שדמות האם כל כך מרכזית אצלו, פרוסט, הוא שהגה את המשפט הזה. ויחד עם זה שמעתי גם כאן את קולו של ויניקוט, במובן מסוים, כן? כי הילד מפנטז את המציאות, מפנטז את האם, האם נולדה יחד איתו. ובכן, אני חוזר, כן, אל השאלה הראשונה שהייתי רוצה לשאול אותך, כיצד זה דמות מרכזית כל כך, מרכזי כל כך בדרמה, נעלמה, אלו בפסיכואנליזה מדברים על רצח אב, אני כמעט לא נתקלתי, אולי יש, אבל לא נתקלתי בכל הספרות הרבה שקראתי, במושג רצח אם, את האב רוצחים, לא את האם, כמובן לקן אומר לנו שהאב הוא מקור החוק, איך זה שהאם כסובייקט נעלמה כמעט לגמרי, מתולדות הפסיכואנליזה, בין שהיא נכתבה על ידי גברים ונחקרה על ידי גברים, או על ידי נשים. אז אולי אני אתחיל באמת מהמשפט המקסים, המתמצת הזה, של הילד בסרט. כי אתה אומר שזה משפט ויניקוטיאני, וברובן מסוים בוודאי. יש שם את, באמת את הפנטזיה של... של ויניקוט, שאת אומרת ויניקוטיאני. של ויניקוט, כן. כן. הפנטזיה של הילד שבורא את העולם, וויניקוט אמר שעל כל ילד לברוא את העולם שכבר היה שם עוד מקודם, כמו את הגלגל מחדש. אני רוצה דווקא להסתכל על זה באופן קלייניאני, זאת אומרת, מהתיאוריה של מלני קליין. כי אולי זאת תמצית הכל. מה יש לילד הזה? זאת אומרת, מה מביא אותו להגיד את המשפט הזה? הילד הזה מכחיש את זה שלאימא שלו יש יצר. זאת אומרת שאימא שלו היא סובייקט מיני, שכנראה עשתה משהו במיטה עם האבא שלו, וככה הוא נולד. במילים אחרות, מה שהילד הזה מסרב לראות, זה את רגע הבריאה שלו, את המעשה המיני שבעצם הוליד אותו. עכשיו, את האבא הוא יכול לראות כסובייקט מיני, כי האב חי לפניו. זאת אומרת שהאב הוא סוג של בורא. גם לא ברור איך. לעומת זאת, האם נולדה יחד איתו. האב הוא שברא את שניהם? מסתבר? אם הוא היה לפניו, אם אנחנו אמונים על איזשהו חוק לוגי, כן, של רצף היסטורי, וילדים מבינים
שיש משהו קודם למשהו. כבר בגיל מאוד צעיר, אפילו בגיל כמה חודשים, ילד כבר מבין שאם הוא יבכה, אז אמא תגיע עם אוכל או תגיע. זאת אומרת, יש פה רצף היסטורי. הוא עושה משהו, קורה משהו אחר. בגיל כלום, בגיל שבועות, למה חודשים? זאת אומרת שיש פה איזושהי הבנה של הדבר. לעומת זאת, על הבריאה, מסתבר שהאמא מוצאת מהמקום. זאת אומרת שיש איזושהי התכחשות לקיומה שלה כבורט. כבורט. אני רוצה להגיד כמו שאמרתי ישירות, כסובייקט מיני. כבעלת חשק, כבעלת רצון, כבעלת תשוקה. כמי שהייתה שם. זה מה שהילד הזה מכחיש. זה מה שהילד הזה לא רוצה לראות. עכשיו בואו נגיד שהילד הזה הוא פרויד. לצורך העניין. ואני שמה ככה על כתפיו, אני רוצה להגיד, הגדולות והרחבות של פרויד, שאנחנו חווים לו לא מעט, בכל זאת הייתה אחריות למה שקורה מאז ועד היום, למרות שהוא כמובן לא אשם, הוא רק נותן ביטוי, אני חושבת, לאיזה קושי אנושי, לחשוב על משהו. ולמגבלות של בן דור מסוים. גם של בן דור מסוים, אבל אני רוצה להגיד, המגבלות האלה גם קיימות בדור שלנו, לכן אני רוצה לפתור אותו פה מאיזושהי אחריות, אבל הוא מייצג לנו משהו. הוא, בגאוניותו הרבה, הוא גילה לנו את הפיתח ואת התיאוריה הפסיכואנליטית. אני רוצה להגיד על גבה של האימא. על גבה של האימא. יש איזה חוקרת ספרות פמיניסטית, מרי ג'קובוס, שככה בפרפרזה על משפט של פרויד, שהוא אומר איפה שנמצא העיד, שם יהיה אגו, היא בבטיחות הדעת, היא אומרת, איפה שהייתה האימא, שם נמצאת הפסיכואנליזה. זאת אומרת, על המגרש הזה, על חשבונה. על הייבוש של הימה הזאת. בדיוק, בדיוק, שם נבנתה הפסיכואנליזה. אז ככה, אם נחזור ונחשוב על הילד הזה כפרויד, פרויד מאוד הסתכל על האימא. היא ריתקה אותו. הוא הבין ששם יש שם איזשהו עניין, זאת אומרת, בשביל להבין את נפש האדם. יחד עם זה, הוא לא היה מסוגל להסתכל מתוך העיניים שלה. זאת אומרת, היא כשלעצמה לא הייתה קיימת. ומפה נוצרה לנו איזושהי תיאוריה פסיכואנליטית שאני רוצה להגיד שהיא הולכת כמו עץ שצריך, הולך עקום, גדל עקום. משהו פה יתקם. אפשר ליישר זאת? טוב, זה מה שאני מנסה בעצם לעשות בספר. אני רוצה להגיד, אני חלק ככה מחבורה, זאת אומרת. אני חושבת שכל יש תחום שנקרא הפמיניזם הפסיכואנליטי. שהוא תת-תחום של הפילוסופיה הפמיניסטית. שכבר, אני חושבת, ב-20 השנים האחרונות, יש איזשהו ניסיון בעצם ליישר את העץ הזה. בדיוק בנקודה הזו. כי העוול שנעשה הוא לא רק לאמהות, הוא לא רק לנשים, אני חושבת שהוא לכולנו. אני חושבת שאנחנו כולם יוצאים מופסדים מהעובדה שהתיאוריה שלנו היא תיאוריה של סובייקט ואובייקט. פה אולי אנחנו מגיעים לקאנט, כן, ולשאלה מי הוא האדם, מי הוא הסובייקט. ואני רוצה להגיד, אולי השאלה היא לא נכונה. אולי השאלה היא מי הם שני סובייקטים. זאת אומרת, כי אין דבר כזה, פה אני אלך לוויניקוט, וויניקוט אמר, אין דבר כזה תינוק בלי אימא. נכון. אוקיי? אני רוצה להגיד, אין דבר כזה סובייקט. סובייקט זה עץ שנופל באמצע יער. מה זה סובייקט? יש דבר כזה, שני סובייקטים, אימא ותינוק, הם שני הסובייקטים הראשונים. זה המסד. מפה, אנחנו מדברים בכלל על יחסים בין אנשים. לא חשוב בני מין, יחסים עם היררכיה, עם סמכות, זה לא חשוב. אבל ענת, האם אז לא נמחק את האב? כשם שנהגו בהם, עכשיו ננהג באב ונסלק אותו בעצם מן התמונה. אם באמת היחס הראשוני, הבסיסי ביותר, הוא בין אם לתינוקה, ואין ספק שזה מהיחסים העמוקים ביותר בחיי אדם בכלל, בין שזה גברים או נשים. לכולם יש אימא, וזה נושא, מושא, סובייקט חשוב ביותר בחיינו, האב אולי חשוב לא פחות. אני ממש אגיב בחס ושלום. ממש כך. חס ושלום.
לא רק שאב לא נמחק, אני חושבת שהוא יוצא מורווח. אין דבר כזה, אם ותינוק, ללא קיומו של אב, ואני רוצה להגיד, אני אדבר עכשיו מאוד פרקטית, גם אם אין אב, אם אין אב בתמונה, זאת אומרת, זה לא משנה. אז למעשה, האם צריכה ליטול על עצמה גם את תפקידו של האב, כי האב הוא חיוני בכל מקרה. לאם, האם מחזיקה במיינד שלה, במחשבות שלה, בנפשה, איזשהו שלישי, כשהיא לא מחזיקה שלישי, וזה יכול להיות אהוב שאיננו. זה יכול להיות אהוב שמעולם לא היה. זה יכול להיות האב שהיא לא מכירה שתרם זרע. זאת אומרת, במובן הזה, אני רוצה להגיד, הוא לא חייב להיות בשר אדם. אבל הוא מישהו שמוחזק, הוא מישהו שהיא אולי מצפה שיגיע. אם אין שלישי, פה אנחנו מגיעים לאיזושהי קריסה. זאת אומרת, אז באמת, אין שני סובייקטים. זאת אומרת, אין הם וילד, הם נהים אחד. אנחנו חוזרים לילד הזה מהסרט. זאת אומרת, יש לנו כאן שילוש קדוש משלנו. נכון. הם, אב ובן. נכון, בת. ואי אפשר בלי אף אחד מהקודקודים הללו לתאר חיי נפש בריאים, חיי יצירה, חיי אהבה. כל זה צריך להסתמך על החצובה הזאת בת שלוש הרגליים. הבנתי אותך, נכון. מפה הגאוניות של פרויד כמובן. זאת אומרת, התפיסה שלו, הוא תפס את התפיסה של סופוקליס כמובן, באימוץ של אדיפוס, של המיתוס האדיפלי, אבל היה צריך לתפוס את זה. נכון, נכון. יחד עם זה, כדי לחזק את מה שאמרת, באותו מכתב מפורסם שבו הוא מתאר את לידתה של הפסיכואנליזה, הוא מתוודה על חלום שחזר והטריד אותו מאוד, וזה החלום שאימו מופיעה בעירום. סצנה שהייתה באמת התרחשה באחת מנסיעותיהם ברכבת. פרויד מלא שוק, פרויד הילד ופרויד המבוגר, אחוזי אלם למראה שנגלה אליהם, וכדי לגונן על עצמו מפני אותו מראה, הוא משתמש שם בלטינית. הוא אומר, היא הופיעה בעירום, אבל הוא אומר את זה במילים לטיניות, נכון. בתוך טקסט נודם, שהוא, נודם. כן. וזה גם מראה שהוא לא רק עיוור במובן מסוים למקום של השלישייה הזאת שאנחנו במובן מסוים, אף פי שהוא נתן לנו את המפתח לראות ולהבין אותה, הוא עדיין היה עיוור, וכפי שאנחנו עוד נדבר באותה נקודה שאת יוצרת דיאלוג עם עמדתי בספרי Saving Possibilities, אני, ספרי אנגלי, אני מנסה להראות שהוא למעשה, כשהוא מדבר על הספינקס, הוא מדבר על האם, שאותה הוא הורג, שאותה הוא מוחק מהסיפור, אף על פי שהסיפור כולו דורש את זה שתהיה שם ספינקס שהיא נקבה, והיא בעצם האם הראשונית. עד לידי כך הגיע העיוורון שלו. אבל מי שלמעשה נתן את הכלים הגדולים לפסיכואנליטיקאיות, בין השאר, לתקן את המעוות, היה פרויד עצמו. נכון. המערכת כאן היא מערכת יחסים מאוד מאוד מורכבת. אני ברשותך אעבור עכשיו לשאלה אחרת. כשאנחנו מדברים על הנשיות, כשאנחנו מדברים על גברים, נשים, כשאנחנו מדברים על האימהות, אנחנו מאוד ממוקדים בגוף. האומנות נתנה לזה ביטוי בולט מאוד. גם הדת הנוצרית במיוחד. הייתי רוצה לשאול, מנקודת מבטך שלך, כיצד נראים יחסי גוף ונפש בכלל, ולשאלת האימהות בפרט. מה כאן שייך לנפש, מה שייך לגוף, אולי אי אפשר להבחין ביניהם, עד כמה הם מצטרפים. אי אפשר להבחין ביניהם, נתחיל מהסוף. אי אפשר להפריד. להפריד אי אפשר, אבל אפשר להבחין. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, אבל כשאני אומרת אי אפשר להבחין ביניהם, אני בעיקר מתכוונת לזירת האימהות. אני רוצה להגיד, גם אי אפשר להבחין. אנחנו יכולים להתאמץ, אנחנו מתאמצים, אנחנו באמת דרך ככה הדברים שלך אני הצלחתי לייצר כן איזשהו דיאלוג סביב זה, אבל אני רוצה להגיד שהקושי מתחיל בזירת האימהות, ואני אסביר למה אני מתכוונת. בבקשה. נחשוב על האם ההרה, על הדבר הזה שנקרא היריון. מה שיש לנו פה זה לא רק אישה עם רחם,
שקורה משהו בתוך הרחם, שעד פה אנחנו, אני רוצה להגיד, אנחנו בזירת הגוף, אין שום בעיה. אלא שבתוך הרחם יש עובר. העובר הזה הוא היא או לא היא? אנחנו כבר נכנסים פה לשאלה שהיא, אני רוצה להגיד, היא גם שאלה פילוסופית, היא בוודאי גם שאלה מוסרית, והיא שאלה משפטית, והיא היא, היא, היא נוגעת בהרבה מאוד... בענייני הפלות למשל. בוודאי. אבל אני רוצה לנסות לדבר עליה דווקא באופן מאוד פרקטי, מאוד ארצי, מאוד מתוך החוויה של האישה שנושאת ברחמה עובר. ועסוקה בשאלה, באמת, זה היא או לא היא שם בתוך מה שמתרחש שם בתוך הגוף שלה. אני אתן את זה אפילו בדוגמה מהקליניקה, משהו שאני שומעת הרבה מאוד אצל נשים הרות. קושי לקיים יחסי מין בזמן הריון. עם התחושה, מצד אחד, הרבה פעמים דווקא יש התעוררות של החשק המיני. זה אינדיבידואלי, זה שם. אני בוודאי, אני נותנת דוגמה. ומצד שני, ההרגשה היא של גילוי הריות. כי אם יש, אני, כמו להכניס את הילדים לתוך המיטה. נכון. זאת אומרת, עכשיו, אבל אני מזכירה, כל זה אנחנו מדברים על אישה הרה, זאת אומרת, זה בתוך הגוף שלה. זאת אומרת, אנחנו הרי כל כך רגילים לחשוב, בעיקר בחשיבה המערבית, על גבולות הגוף שלנו כמייחדים אותנו, כהמקום הפרטי, המקום של אף אחד אין גישה אליו, עובר שם קו ככה מאוד מודגש. והנה אנחנו נמצאים באיזשהו מקום של טשטוש גבול, של אין הבחנה. אני רוצה להגיד, של אין הבחנה. מפה אנחנו מתחילים. אוקיי? כלומר, אחד המרכיבים החשובים בחוויית האימהות, מנקודת המבט של האם כסובייקט, הוא טשטוש מסוים. אי הבחנה מסוימת שממנה הכל מתחיל בינה לבין העובר שלה. נכון, נכון. עכשיו, הקושי ממשיך בהמשך, בחשיבה על מי האם. זאת אומרת, האם אפשר לדבר עליה כסובייקט? כי אם אנחנו מדברים על מקום של טשטוש, שלא לדעת אם היא או היא רק היא, או אנחנו מדברים פה על מקום של גבול מטושטש, הנטייה לחשוב, אני רוצה להגיד, גם של נשים, אנחנו כולנו תחת אותה התפתחות מחשבה, כן? גברים, נשים כאחד. כאחד. המחשבה היא שבעצם היא הגוף שלה. זאת אומרת, אין לה עוד איזושהי נקודה לעמוד, איזו זווית הסתכלות על עצמה כהרה של מישהו אחר, של העובר. זאת אומרת, הטשטוש הזה הופך אותה בעצם, עושה לה רדוקציה לגוף. אוקיי? כלומר, בחוויה שלה. ובהסתכלות עליה גם. וגם בהסתכלות עליה. אנחנו נמשיך לדבר בעניין הזה לאחר ההפסקה. תודה.